והשאלה, למה רוצים להחליש את הרשות הפלסטינית? התשובה היא די ברורה. הם רוצים להחליש עד להפלתה בגלל סיבה קונקרטית, בשביל להגיד מי שלא שולט על הגדה אז הוא לא יכול לשלוט על עזה, אז אי אפשר שהרשות הפלסטינית תהיה גם בעזה גם בגדה. למה לא רוצים את זה? כי לא רוצים אחדות פלסטינית, ישות אחת פלסטינית. זו המטרה הקונקרטית. אבל יש עוד מטרה יותר אסטרטגית, והיא שהרשות הפלסטינית היא הגרעין של המדינה הפלסטינית שמכירים בה 148 מדינות. לכן רוצים להפיל אותה בשביל למנוע הקמת מדינה פלסטינית.